שלום לכם, שמי ערן שטרן ואני מנטור עסקי ומחבר הספר רב המכר להגשים. בקורס זה אתם עומדים לקבל הבנה, כלים ועקרונות ליצירת הצלחה מתמשכת בחיים שלכם, הן בפן העסקי והן בפן האישי. במשך שמונה השנים האחרונות חקרתי לעומק מה מוביל אנשים להצלחה חסרת תקדים. הקדשתי את מיטב זמני וכספי בלימוד מהאנשים הטובים בתחומם בעולם. ידע זה כבר זכיתי להעביר ולהנחיל להמוני אנשים, וראיתי כיצד הוא משנה את חייהם מקצה לקצה. במסגרת עבודתי זכיתי לעבוד עם מנכ"לים ובעלי עסקים שמחפשים את הדרך להגדיל את הרווחיות של העסקים שלהם, עובדים ומנהלים שמעוניינים לקדם את עצמם לרמות השפעה גבוהות יותר, אנשים ויזמים שמחפשים את הדרך העצמאית שלהם לעסוק במה שהם אוהבים, ותוך כדי כך גם להגשים את עצמם כלכלית. בעבר עבדתי כמנהל בכיר בחברת אינטל. בשיא הקריירה הניהולית שלי, חשתי כי איני ממציא את עצמי יותר. בניגוד לכל היגיון בריא, החלטתי לעזוב את כלוב הזהב של ההייטק, לממש את יהודי וללוות אנשים בהגשמת החלומות והיעדים הנועזים ביותר שלהם. מאז, ייסדתי את חברת יוצא מהכלל, המעניקה מוטיבציה, כלים וסביבה תומכת להגשמה אישית, עסקית וכלכלית לאנשים רבים. אין זה משנה באיזה מקום אתם נמצאים כעת, ומה מצבכם הנוכחי. כל אחד יכול להגיע ולהפוך להיות גרסה טובה יותר של עצמו. בקורס זה נלמד מהי הצלחה ומהן עקרונות המפתח ליצירת הצלחה אישית ועסקית מתמשכת. נבין מדוע חשוב לדעת ולהגדיר מהו הייעוד שלנו, ומהו הערך שאנחנו מביאים לעולם, וכן כיצד ליצור מומנטום של עשייה מקדמת. הצלחה היא אינה דבר מקרי, ואינה תלויה במזל או בגורל. הצלחה היא תוצאה צפויה למי שמוכן לעשות את כל הנדרש על מנת להפוך ולהיות מי שהוא רוצה להיות. בואו ונתחיל לעבוד. אני ממליץ לכם להצטייד בכלי כתיבה, ושיהיה לכם בהצלחה.